טוב, נתחיל עזרת השם מדברך עלינו. ברוך השם צבא במדבר, נכון? ברוך השם צבא מחפש במדבר, ואנחנו נסה לחדש, אנחנו נפתח היום בחידוש מאוד מעניין שהיום עיינתי בו, ומאוד חשוב ומקיף בהשקפה יותר רחבה באמת על, על, על הספר, הספר במדבר באופן כללי, ובאמת דבר מאוד מאוד מעניין. אז אנחנו באמת בספר הזה, יותר פרוסים כידוע על המסעות של עם ישראל, על התקריות שלהם, ואני אומר דבר שצריך ללוות אותנו בראש, הוא מאוד חשוב שאנחנו, ואין שאנחנו מכירים את הסיפור, ויודעים מה הולך לקרות בעצם, לפעמים זה בעיה, מה נגיד לנו בעיה? לדוגמה, בסופו של דבר זה מאוד בולט. אנחנו צריכים לחשוב שבאמת בשלב הזה עם ישראל, ניח באלף באייר שנה הזה, שנה השנייה, אמור בעזרת השם אוטוטו מה? להיכנס לארץ, והתוכניות השתנו בעקבות חטא המרגלים. זאת אומרת, אנחנו תמיד צריכים להיות כאילו טיפה אובייקטיביים, שאנחנו באים לפסוקים הללו וקוראים אותם ולומדים אותם, כי באמת שנכנסים לארץ, לפני שהיה את הסיבוב הזה שנקרא חטא המרגלים, בסדר? ואז, מה קרה בפלן B? זאת אומרת, יש פלן A ויש פלן B, בסדר דן? זה ברור? והרבה פעמים אנחנו מפוספסים את זה, אנחנו מכירים את הסיפור, אז אתה אומר, טוב, אנחנו יודעים שזה רק חלק מסובבות במדבר הרבה שנים וכו' וכו', אבל זה לא דבר שהוא פשוט בכלל. זה הערה הראשונה שצריך להיזהר במבט הזה בכל אורך הספר, כל מיני פרשיות שונות, אתם תראו לזה ביטוי בעזרת השם. ממבט הציפור, קצת על הספר, לפני הפרשה, כן, כשחסים לי מספרים, נדבר על, על הספר כספר, ספר במדבר, על מה, לאן הוא הולך. אז תמיד אנחנו, חשוב לציין את פתיחת הרמב"ן, זה אנחנו, הקדמת הרמב"ן הקצרה פה, אומר רמב"ן, אחרי שבאר תורת הקורבנות בספר השלישי, זה ויקרא פלפל בקורבנות, התחיל לסדר בספר הזה מצוות בענייני אוהל מועד, והזיר על תימות המקדש, ויגביל את המשכן, ביותו במדבר, כמו שיגביל את הר סיני, ואז רק ערב יומת, כיס הכל יסכל, זאת אומרת ההגבלות, חלק הראשון שנועד אחרי שאם יש קדושה, איך משמרים את הקדושה, איך נזהרים מלא לחלל את הקודש, מלא לבוא למיטה, לבעיות וכו', בסדר? הרי זה חלק מהציוויים פה, לא לראות כבלה את הקודש ומתו, כמו הרמב"ן לשיטתי שהמדבר והמשכן הם פלטפורמה של המעמד הר סיני, כפי שהיה הגבלה בהר סיני, יש הגבלה פה, שלושת המחנות שגם נקרא להם פה, לביאה כהונה ישראל, גם בהר סיני, עמדו בתחתית הר, עמדו באמצע הר, משה ניגש אל האלוהים, זה שם זה, הזר הקרב יומץ, הכל יסתכל וכולי, איך משמרת המשכן בכלה, ואיך יחנו והסתובבו, והכהנים וכולי וכולי, והכל, גם עניין השמירה, של המקדש, הוא מעלה למקדש וכבוד לו, היינו דומה פלטרים של מלך, אם שומרים, ללא שומרים. כן, זאת אומרת, זה גם עוד מכניס עניין של השמירה למקדש, היא איננה לדעתו מפאת ה... גם הרמב"ם הולך לזה, מפאת הגנבים והמחבלים, אלא, אולי היום כן, לא יודע, היום לאור המאורעות, אולי כן צריך דווקא את זה, אבל במקדש זה משום פלטרים של מלך עם שמירה, פעם בהקשר אחר לפני כמה שנים, בעיון יותר פלפלנו בזה, אם זה מוסכם, אם זה מחלוקת, אם יש אלמנט של זה נפקא מינה לדינה, מי עם השומרים של המשכן, האם אפשר לשים שומרים שפחות בר מצווה, או לא, כאילו אם זה לא דין של שמירה ממש, אלא יותר ייצוגיות, וכולי יש איזה דבר מעניין, ואז הוא אומר, מסיים פה את ההקדמה, והספר כולו במצוות שעה, שנצטוו בעומדם במדבר, ובניסים הנפלא לספר מעשה השם, איך תחלק הארץ וכולי, ואין בספר הזה מצוות לדורות, זולתי קצת מצוות בעיני קורבנות. טוב, על כל פנים זה המשכו לפי הרמב"ן של מעמד הר סיני עם הקדושה וההנחיות, צריכים להגביל את המקום והעניין שאנחנו מדברים בו, בסדר? זה ברמה הראשונה. עכשיו, אברבנאל, עכשיו, גם מביא חלוקה לספר, או הסבר לספר, והוא אומר, אברבנאל טוען, או נתחיל מומות הרמב"ן, אם נדבר על המסעות, ככה יצא מהרמב"ן, ככה עולה מדבריו, שבאמת יש חלוקה של הספר, בוא נגיד, כל תיאור המסעות והערכות, השמירה למשכן, בעיקרו מוקדש בעשרת הפרקים הראשונים, מניינים, פקודים, כולל כמה אנשים שלא קשורים, שיוצאים מהמחנה, בשבת הבאה, הסוטה והנזיר, אבל סביב המשכן כולי,
ואז יש את ההכנה, ואז יש את התיאור של המסע בפועל, כן? התיאור של איך נוסעים ואיך הולכים בפועל, אוקיי? מאידך, אברבנאל עושה חלוקה אחרת טיפה, יותר נקרא לזה פשוטה, והוא אומר שאם נחלק את סבא מדמר, נחלק אותו לשניים, שני חלקים די שווים באורכם, איפה אני שם את האמצע? יפה מאוד. בן, דיינו, בוא תתן לי את האירוע. תנעוץ את הנקודה. איפה אני שם את הקפר של המים? אם אני חוצה את ספר במדבר, איפה אני שם את קפר של המים? איזה אירוע? איזה אירוע או האירוע חוצה את ספר במדבר? זה לפני שבאת. זה החלוקה של הרמב"ן. המקדמה למסע, והיא בנסוע ארון, ומשם ואילך, שנייה, ומשם ואילך, שזה קשור להכנות למסע, במסע עצמו, ונדבר על זה עם הנון המהפכים כשנגיע לשם, זה קצת קטע מוזר, אבל... אז מה אתה אומר? איזה אירוע? באמצע חוקה. יפה, שמה קורה באמצע חוקה? אתה אירוע, מבחינת אירוע? למה אתה לא... יותר טוב. מה? מות מרים, פרק כ, פסוק א', הוא הרוצה לפי כמעט כל הפרשנים, למרות שזה לא נאמר לעדיה, אבל זה כמעט כתוב לעדיה, וכמעט כל הפרשנים חורים זה, מות מרים, אתה מות שמרים בחודש ראשון, יגבר שם וכו', זה בשנת ה-40, זה הקפיצה הזמנית, מלכאן ולכאן, זאת אומרת, כן, עד שם ומכאן, וזה חלוקה אחרת של הספר הזה. אם נשתמש בחלוקה הזו, בצורת חלוקה הזו, נוכל לתת עוד מאפיין נוסף. מהו המאפיין הנוסף? שהחומש שלנו נקרא גם חומש הפקודים. זה קצת מוזר, בסדר, יש מפקד פה, במדבר, נכון? יש מפקד נוסף בפנחס. מצוין, מה? מה? איפה? איזה עוד מפקד? כן, אבל הם ספיחים יותר של המניין הכללי. אנחנו שפקים כאן המניינים הכללי. באמת השאלה הגדולה היא כאילו, אוקיי, למה זה באמת, מה קורה פה? כן, כאילו, למה, אוקיי, יפה מאוד יש מניינים. למה לקרוא לספר חומש הפקודים? מה אתם חושבים? חשבתם על זה פה, אתם מכירים את חומש הפקודים מגיל אפס, נו, אז מה, למה? זה השם של הספר. אז על אירוע בסדר, זמונים את עם ישראל פה ופה, הברור שהתשובה, אם נלך לפי כימון של אברבנאל והחלוקה שלו, אז ברור שהתשובה שהחלוקה לשניים של, של הספר, זה אולי, אני חושב שזה הכוונה, במניינים השונים. יש את המניין של פה, במדבר א', יש במדבר המרכזי של פנחס. זה, אלו בעצם מבטאים את שתי הדורות. שתי הדורות הללו, שני האלה, האלה שהיו אמורים להיכנס, לא נכנסו, והאלה שנכנסים, בסדר? הם שתי הדורות שעליהם, זה נקרא, הפקודים האלה יצג בעצם את שתי הדורות הללו. שתי הדורות זה לא רק סתם שתי דורות, כנראה את זה בהמשך הספר ביותר, אלה הם שתי צורות התנהלות אחרת. הנציב כותב על זה הרבה בכמה מקומות. מה אני מקבל לומר שני צורות התנהלות שונות? שבאמת, כן, אבל מה בחת ההנהגה? ההתנהלות בדיוק, מנהלות במדבר היא יותר ברמה הניסית, הנהגת המדבר, הליכה, כשבו אנחנו מוליך אותך, ניסי המדבר זה המומנט המרכזי שם, המן, הסלף, סמלתך לא בלטה, כל ההיגידים הללו שהם מאוד מאוד משמעותיים, כן? או, אוקיי, אתה כבר הולך קדימה, לעומת ההנהגה, נכון, של הכניסה לארץ היא יותר נסתרת, יותר אנושית וכולי, יכול להיות כנראה, זה לא ברור שצודק, שזה קשור גם להחלפת המנהיגים, זה לא בכדי, זה לא מקרי שמשה רבנו לא נכנס לארץ, כאילו, כי הוא עיקה בסלע או משהו, זה לא יהיה שם, כן? אבל זה לא מקרי שהמנהיג, מה? שהמנהיג מתחלף, יש פה באמת אמירה יותר מהותית, ערכית, בנקודה הזאת, בסדר? זה באמת כאיזשהו פתיחה. כן, ברור שמשה ממשיך, אבל בעצם הדור הזה כבר, הוא מראה את הפנים קדימה, שבעצם משה כבר נפרד מהם, בוא נאמר את זה ככה, באקורד הסיום. לכן אומר, אתה רואה שהחומש, לכן אתה עובר משנה ראשונה, בדיוק, זה מה שבא לענות לך. התורה אולי בכוונה עושה את ההחשכה הזאת, או הדממה הזאת, עוברים פה 38 שנה בלי כלום.
יש פה 38 שנה שהתורה לא מדברת, זה רוב זבועת המדבר. ראשונה וראשונה שנייה, שנת ה-40. כאילו, תבין, זה... התורה לא מכסית כמעט לנקודה, זה מאוד מעניין. אז זה... כך מבט טיפה כללי. אני רוצה, אם ניתן עוד מבט עומק, על פי הרב החלבן. מותר, מורנו. שלא מכיר או יכיר, רב החלבן, ש... נפטר לפני כשנה, ויש לו תלמיד גדול גם שכתב את הספרים, שזה הרב ססון. מה? יכול להיות. הוא היה מקובל חשוב וכו', ותלמידו זה הרב ראובן ססון, שהוא ראש ישיבת רמת השרון, כמדומני. והוא הוציא חלק מהקונטרסי והספרים בעניינים האלה. בסדר? והוא באמת שאל, ובכלל יותר נקרא לזה פנימית, וזה מעניין כי זה באמת עוד תוספת עומק ל... להסתכלות פה, מה העניינו של ספר במדבר? מה הוא בא לבטא? והוא טוען ש, שאני יכול לומר ככה בסדר, בראשית זה האבות. אוקיי? בראשית זה האבות, השורשים שלנו בסדר גמור. שמות הוא אומר, כמובן, יציאת מצרים זה קריטי, מתן תורה וכולי, אולי גם בית המקדש איפשהו. ויקרא זה סדר העבודה, קורבנות, קדושה, סדר גמור. דברים, אולי זה חיזוק לכניסה לארץ, מדבר על זה מוסר, עניינים. מה זה במדבר הזה? יש פה הרבה תיאורי חיים במדבר, קשיים. אנחנו מדברים פה גם ברמת הנצח, הרי אנחנו לא, התורה לא רק מדברת וחשוב להגיד מה קרה ל-X, Y, Z ולאן זה הלך ולאן נתקדם. ברמת הנצח, למה לי חשוב, עוד פעם, אל תנו לחטא מרגלים, כי עוד פעם, זה פלן A, פלן B. הסברתי. חטא מרגלים, זה לא חוכמה. כן, למה? אבל מה חשוב, ברור? לדורות, ברמת הנצח, כן? אז פה הרב החלבן ועושה פה מהלך מעניין, מהלך בחייתי מאוד מעניין. הוא אומר כך, ש... השאלה היא לכל הספר? כן, ברמת את המקרו. מה העניין שלו? מה המוטיב שלו? והוא רוצה להקביל, צורה מאוד מעניינת, באמת הפתעה, בין חמישה חומשי התורה לששת סדרי המשנה. וזה רעיון מאוד מעניין. הספר בראשית כמובן מקביל למה? צבעים, זה מאוד פשוט גם להסביר את זה, יש פה גם את השורשים שלנו, כפשוטו האבות, השורשים, מאיפה באנו, לאן אנחנו הולכים, ספר בראשית, מקביל לצמר, זה מאיפה היניקה שלנו, חיבור לשורש, גם אפילו בנביא יש כמה פעמים שאפילו, מה ישעיהו כותב, זרע אברהם אוהבי, גם זרע זה הרי ביטוי של חקלאי, כן, אנחנו הזרע של אברהם, ברור, אלא מה, מאיפה אנחנו, ספר סדר זרעים. ספר שמות הוא יותר מקביל באמת למועד, המועד באמת כל המועדים וגם השבת וכולי שמצווים בשמות וזה הם בעצם שורשים ותולדות מציאת מצרים, בעצם הרבה מהמועדים זה גם זכר יציאת מצרים, כאילו העניין הזה הוא בא מתוך יציאת מצרים ומתן התורה, זה קראו טוען יותר גם איסור שבת היסודי בתחומין שזה קשור לסדר מועד, קשור לספר שמות, לפרסות בשלח שראינו וכולי, גם למשכן כמובן, כל איסורי שבת מהמשכן, ספר שמות, לפי חזל וזה וזה וזה. באמת פה אתה גם רואה שיש פה קומה, קומה על גבי קומה, עם סדר זרעים, זה הזרעים, כביכול הפן האנושי יותר, כבר פה יכולים להתמדרג קצת יותר על טבעית, זאת אומרת זה כבר לא זרעים, זה כבר עוד מעמד של קדושה מעל הטבע, סדר מועד זה כבר מימדים שמעבר לנורמה ולטבע. סדר ויקרא, נו, למה זה מקביל? נכון, פה נצטרך שניים, בשביל להגיע לסימטריה, אז קודשים וטהרות מבחינתנו הם על אותו רצף, כמובן זה ברור, עבודת המקדש, קורבנות, טהרה, זיווה, מצורע, טומאת מת, כל העניינים הללו הם הכשרה אל הקודש, בתוך דברי החלבן הדברים מבוארים פה, אז, אני, אז רק לעשות את הטלטות, ספר בראשית, סדר זרעים, בינתיים אשר ראינו, ספר שמות מקביל לסדר מועד, ויקרא לקודשים וטהרות, זה ברור, אז מה נשאר, ספר דברים, רגע, אחרי זה עוד במדבר, לא, לא, אנחנו בנושים, ספר דברים, עכשיו למה נשים, תגידו, מה בין דברים לנשים, אז האמת, פעם דיברנו על זה בכמה הקשרים נוספים, מה? מה זה? נשים מדברות, נשים מדברות הרבה, אבל אולי, אבל לא, יש פה, וזה מה את רעיון שדווקא כמה חוקרים כתבו עליו, וזה לא מפתיע, דרך אגב סתם אני אומר כהערה, לא סתם, זה היה חשובה, הרבה דברים שמגיעים, רעיונות דומים, דרך אגב, זה נכון גם בתנ"ך, גם במחשבת ישראל, וגם בגמרא אפילו,
מגיעים לנקודה דומה, אבל משתי בתנועת מלקחיים כאילו הוא לא קשורה. יבוא החוקר והמחקר בכלים שלו ויגיע לכאן, ויבואו בעלי הסוד הפנימיות, כמובן מצינור אחר לגמרי, יגיעו גם לשם. זה מאוד מעניין שהרבה דברים מקבילים. גם פה זו דוגמה טובה מאוד לזה, שהוא מדבר פה בהרחבה מאוד גדולה, שספר דברים מקביל לנאומים של משה רבינו, כמו שבאנו, שזה לא רק השם מדבר, אלא מה משה מדבר, מה משה קולט, מה משה מבאר, כל הצד הזה של, של, משה מעט, אפילו חלק מדבר משה מעט, מעצמו, מראה, בכל העניין הזה של, מה שנקרא נוקבה, נוקבה, מה שנקרא אנשים, זה תמיד בשפת הקבלית, זה הפן המקבל, לא, כן, הדוח, זה קדוש ברוך הוא, הנותן, המעניק, ומה, מה נוצר בך? תמיד החתן והקלה, שהוא גם ערב שבועות, נכון, הקדוש ברוך הוא, ואנחנו הקלה. נכון, החתן והקלה, וכל המ... זאת אומרת, מה, יש פה גם חתנים, אז זה חשוב, על ספר דברים זה אנשים, מה, אנ... מה אנחנו, מה משה מבין, מה אנחנו יצרנו, מה נטמע בנו? זה ממש רעיון מאוד חשוב, מעין, אם תרצו, פעם הזכרנו את זה גם, שמעין סוג של תורה שבעל פה, מיני, מיני כזה תורה שבעל פה. לא רק תורה שבכתב, הרבה מדברת על מה השם רוצה מאיתנו, ומה אנחנו מפעמחים בתורת השם ויוצרים, זה כאילו מעין תורה שבעל פה, ספר דברים, נקודת תפר באמת, בין זה לזה. בסדר? אז באמת הדבר הזה הוא מיוחד. אם אנחנו... מה? מה? אז דברים, זה סדר נשים, הנוקבה, הנוקבה המקבל, בסדר? לא הדוחה, הפן של הנוקבה, המקבל, זה באמת הברקה, כבר גם שבתו פורה בחלבן. אז עם מה נשארנו? או, אז... אז יצא לנו ספר מדבר, זה מקביל לסדר נזיקין. אז מה השייכה בזה? מה בין זה לנזיקין? אין פה דיני נזיקין. מה? הדינים לא, אבל המילה... או, שמה? המעמד של המדבר הוא יותר בצורה חברתית. נכון, אבל גם נכון, אבל כל הבעיות וההזקים והקשיים שיש בדרכים, במדבר, כן, זה קשור גם לתחילת הספר, אולי לפקידה, פקידה, למה מפקדים אותם, יש מלחמה, יש בלגן, צריך לפקוד, צריך חלק מהדעות, יש צבא בישראל, עניינים, יש משברים, מזקות וכולי, נחס שרה והקרב וצימאון אשר מים, המולכיחה במדבר, נחס שרה והקרב וצימאון אשר מים, ההתמודדות עם הנזיקין, ההליכה במסע הקשה, נקרא לזה, המסע, הרודים באמת, הוא גם ספר ה... משברים, באמת הוא ספר שכמובן... סיבוכים, אני לא... מה? סיבוכים, ספר נכון, ספר הסיבוכים, משברים, מצד שני, מעבר לקשיים שיש כאן בספר הזה, הוא גם נקרא חומש הקודים, זאת אומרת, יש גם אולי איך פוקדים את זה, זאת אומרת, איך יוצאים מהאווירה הלא פשוטה הזאת, כן, איך יש ישועה, איך יש... מתגלגלים הדברים באופן חיובי נקרא לזה, הוא קורא חסר פעם לצבא יותר קבלית, מלחמה בכוחות הטומאה, מתאבים, מתעוננים, קשיי החיים, אבל זה באמת רעיון עכשיו כשלעצמו מעניין, הוא פותח פה איזשהו, סתם בעצם, בעצם זה שהוא משווה גם את החומשים, לא יודע אם זה שלו או שזה משהו קדום יותר, יכול להיות שכן, חומשים לסדרים של המשנה, יש בו בהחלט רעיון מעניין שבא ללמדנו, אוקיי? אז זה תוספת עניין לעניין של ההקדמה. עכשיו, נצלול קצת לפרשייה הזו, אז אנחנו נפתח בשאלה שהיא לכאורה פשוטה, לכאורה, אבל היא לא כך פשוטה, והיא, מה בעצם המפקד הזה? עכשיו אנחנו קוראים פה למפקד, באוהל מועד לפחות בפרק 1 נדבר על פרק ב' אולי קצת על הדגלים וכולי, אבל ה... פרק א' הזה שהוא מונים את עם ישראל, וידבר השם למשה במדבר סיני באוהל מועד, באחד החודש השני, לצאתם את מצרים מסיעות ראשונה ישראל משפחתם לבית אבותם. למה? למה? מה קרה? למה יש מצווה או עניין לפקוד את עם ישראל? עכשיו, לפני שאתם מונים לי שזו תשובה פשוטה, היא לא תשובה פשוטה, למה? בואו ננגד את זה, תפתחו את פרק עבר, אנחנו חומש הפקודים, תפתחו את פרק עבר, את המניין של פנחס. שם שאתה משווה את הדברים, הדברים יותר ברורים. תראו פרק עבר פסוק נון ב'. מה? וידבר השם אל משה למור, לאלה תחלק הארץ לחלה מספר שמות, לרב תרבה ולמה תמיד, יש פקודה בתי נחלתו, אך בגועל חלקתו, ואז מתחיל לפקודי הלוי וכולי, וכל העסק הזה, שעל זה קיה, זה כאילו, זה אחרי המניין, כן? אבל על זה בא המניין. גם לפני זה זה כתוב.
בסדר, לאלה שמניתי עכשיו בפרק הוואב, בקבוצה הזאת לחלק הר, צריך לדעת, לחלק לכאן, לכאן, לכמה אנשים, גדול, קטן, זה ברור. אבל זה לא נאמר פה. זה לא נאמר פה. עכשיו עוד פעם, אל תגיד לי שמערב הכניסה לארץ. כי עוד פעם, אנחנו בנקודה האחרוניסטית. כמה עכשיו מערב הכניסה לארץ? אנחנו לא יודעים שיש חטא מרגלים עוד כמה דקות. אז מה העניין פה? אז מה התשובה שאתם מכירים, הכי קלאסית, שאתה מופיע בראשונים? תוכי בתנאה. זה רעש, אבל כזה תשובה יותר מדרשית, קצת רוחנית, אבל פחות פרקטית, בכלל תשובה פרקטית נקרא לה יותר, המקובלת. נדעת נרמזרות, מי נוסע איפה כמה... כן, זו התשובה, חשבתי שתגיד את זה משהו אחר. מלחמה, לא, זה שזה יותר, אתה לא מכיר, בסדר, טוב שאתה לא, אבל הרשב"ם, ככה למדנו, לא, הרשב"ם כותב לנו, גם הרמב"ן באחד הפירושים אומר, שאו את ראש הבלי ישראל, לפי שאתה צריכים ללכת לארץ ישראל, נכון, אנחנו כן קרבים לארץ, ובני 20 ראויים לצאת בצבא מלחמה, ולכן צריך למנות אותם, הם בין 20 שנה ומעלה, ואי אפשר להתעלם, אני לא חושב שזה כן מקובל יחסית, כי אי אפשר להתעלם מזה שאתה אומר, הביטוי יוצא צבא בישראל, אז אתה כבר נכנס לנכון, למוד הזה של צבא. לא, זה הגיל, הביטוי, מה? כן, עוד לא עשרה. סליחה, נכון. אז בין 20 שנה ומעלה זה עניין הזה, אפילו ההקבלה לזה, אם תרצו, עמדו על זה כמה, מי לא נמנע פה כידוע? ויש עניין, הלוויים, אבל הלוויים, גם הלוויים שיש להם את המניין שלהם, בהמשך נאמר, כן, הם מגיל אחר, אתה צודק, אבל... הביטוי גם שם, באחד הפסוקים, מופיע מספר פסוקים אפילו, שחוץ מזה שמופקדים על המשכן העדות ועל כל כליו, כתוב שהם, כתוב על הלוויים שהם כל בא לצבא לעבודה באוהל מועד. אפילו הביטוי, כל בא לצבא. וזה גם הוציא הרמב״ם, המפורסם בסוף שמיטה ויובל, שחשבת לוי בכלל, ככל מי שדבק בהשם, וכל מה ש... בדיוק, יש לו כאילו צבא אחר. הוא, כן, לכן ביטוי אותו ביטוי, לפי גישה זה כן את צבא, מלחמה וצבא, צבא השם, מה שנקרא וכולי. טוב, יש פה עניינים פוליטיים, מתפתח עניינים פוליטיים וכל הוועדות, זה כבר עניין אחר, מה? כן, אז אני אומר שזה כבר התפתח כדי, כל מיני, יש פה איזשהו, לפי גישה זאת, כן, יש צבא כזה, ויש צבא שהוא לקדושה, צבא השם וכולי וכולי. עובד נראה מה הבעיה עם הפירוש הזה, אבל לפני זה הרמב"ן, בפסוק ממהי, הוא מביא עוד שני הסברים. לפני שהוא מגיע להסבר הזה, לטעם המניין. רמב"ן כותב כך, הוא צריך ממהי. והיו כל פקודי בני ישראל, הוצר הכתוב להגיד מספר הכולל, לאחר שגיד הפרטים, כי צבא משה ואהרון שידעו מספר המפקד העם, ולא הבינו את טעם מצווה, למה ציווה בראש ברוך הוא? למה הוא צבא? אבל ידיעת המספר לא ידעתי. כן, למה צריך חשוב המספר הזה? אולי להודיע חסדו עליהם, כי בישועי נפש ירדו אבותינו מצרים ועתיים ככל הים. תראה כמה עם ישראל גדל, פרח, מאיזה משפחה קטנה, הגיעו לעוצמות, למספרים גבוהים, קשור לשבות מצרים וכו'. כי כך וכך בני 20, ואחרי כל דבר הוא מגפה, ימנה לא יודעם כי הוא מסגיל לגויים, אם חזב הירפאים, וזה שאמרו, אם רוב חיבתם מן העם, הוא אומר, נחזור לזה גם שנייה. ועוד, כי הבא לפני אב הנביאים, ואחיו קדוש השם, כן, לפני משה ואהרון, הוא נודע עליהם בשמו, יהיה לו בדבר הזה זכות וחיים, כי הוא יסוד העם, וכו'. זאת אומרת, זה בא בזכות משה ואהרון, רוצה להגיד, זה כאילו ייחוס, תראו את הזכות במספר שימנו לפני משה ואהרון, ישימו עליהם עינם לטובה, יבקשו עליהם רחמים, משה ואהרון, על העם, כן, זה פשוט עושה משברך כזה. אז תצריך את ה... יכולים להגיד על מוישה ורובן ושימון וכו' וכו', השם אלוקי אבותיכם יוסף לכם ככם, שימו לב, כמובן לפי שני הפירושים הללו שהוא מציין פה הרמב"ן, זה חשוב במניין הזה, אין לו משמעות ספציפית לתאריך הזה. א' אייר שנה 2, הוא לא נכנס. ואז הוא באמת מביא את הטעם של הרמב"ן, של הרשב"ם, בסוף הוא אומר, עם הדבריו הידועים, וייתכן שנאמר עוד כדי שהמלכות עושה בבם למלחמה, כי אתה מזומן כנס לארץ ומלחמה עם מלכי האמורי וכולי, ולכן התורה לא תסמוך על הנס שירדוף 1,000, כן, הדברי הרמב"ן המפורסמים, בסוף המקומה, התורה לא תסמוך על הנס, טעם השלישי ויותר מזה, ולכן יש מניין של אנשים לגבי צבא. הבעיה, רואה שסיפור שזה מקובל, ואני חושב שהוא גם פשוט, ובמן החיובי של המילה, הוא פשוט וטוב, אבל יש איתו בעיה, הרב סמת גם מאיר שתי בעיות, שאולי עוד כמה בעיות שיש בזה, שבכיוון הזה. מה הם הבעיות? שקודם כל, כשאתה קורא את הפסוקים,
למרות זאת פשוט, זה יכול להיות שאנחנו בערב הכניסה לארץ, אבל כשאתה קורא אותה מצורה ניטרלית, אתה לא מרגיש את זה. זה חשוב. אתם מסכימים איתי? האם יש לך תחושה ש... עוד רגע מלחמה, עוד שבוע גיוס, זה לא, זה לא קושייה, אבל זה לא באווירה של הפסוקים. שתיים, אם באמת זה גיוס, זה הערה יותר, אם זה גיוס למלחמה, למה אין לימיט לצד השני? יודעים שגם בצבא יש גיל מסוים למלחמה, תודה רבה, לך הביתה, נכון? עכשיו, אם תגידו לי, לא צריך, עובדה שבלוויים כן יש לימיט, נכון? עד בן 50, עד בן 60, אז הוא עובר לעבודה קלה יותר וכולי. ופה כתוב בן 20 שנה במעלה גולגלותם. ופשטס זה גם בן 100. אין הגבלה. אז יש אמרו טוב, נו, סתם. זה גם משהו עד גיל 60, אהו שרצו לטעון משהו כזה. אבל כל פנים זה היה ראוי לעניין הזה. עכשיו גם הביטוי צבא, לצוות צבא או צבא, שזה כאילו מה שמשך אותנו לכיוון הזה, הוא לא תמיד מוכן, לא תמיד צבא, זה הכוונה היא ארמי. דוגמה, בתורה, שצבא זה לא במן הארמי שלו. אתם רואים את זה כל שבת. ויחו לו השמיים והארץ, בכל צבא? כאילו, זה לא במן הצבאי המלחמתי, אלא במן של ה... המחלקה, כאילו, לא יודע, אבל לא דווקא במען ה... כן, גם צבא השמיים, נכון? זה לא חייב במען המלחמתי, הביטוי הזה. ולכן לא חייבים להיכנס לזה עוד פעם, למרות שזה כן כמובן הפירוש המקובל, ויש בו ודאי מן האמת, ויש בו הרבה דברים, אני לא, ראשונים כתבו את זה, ודאי שזה מן האמת, לא צריך לומר את זה, אבל מה נצא זה? בעידך, אני רוצה לומר, יש עוד כמה נקודות ש... עוד כמה פירושים, עוד נחזור אליהם בראשונים, שפחות ידועים. האחד שפחות ידועים, שאני הרבה שנים לא הכרתי אותו, זה קושייה עליי, אני מודה. גם צריך בכל זאת להכיר, מילא תגיד, לפעמים אתם יודעים, יש זכות, לפעמים תחילת ספר, זה כמו תחילת מסכת בשס. אז הרבה ספרים נכתבים, בהתחלה, דף ב', דף ג', כל הספרי האחרונים, פלפלים, אחרי זה בדף נון א', שם כבר מתעייפים. כן? כבר לא מגיעים עד לשם. לפחות להתחלה שיהיה דרייב, נכון? לפסוקים הראשונים. אז פה זה באמת ספורנו ראשון, ספורנו ראשון, ממש ראשון, תקשיבו טוב. שאו את ראש לסדרם שיכנסו לארץ, קצת את החלבן. איש על דגלו, בלתי מלחמה, אלה שיפנו האומות מפניהם כמו שעשו קצתם. כן? אולי יהיו משרות הגרגשי ויעזבו, וכי כולם מרגלים הוסיפו שבע אומות וצריכו להחימם. וגם פה הוא ממשיך את זה, הספורנו, ולא כן קרה לדור בארץ, ובכך לא נמנו במספר שמות, לא נזכרו דולת ראשי משפחות, ואם זאת יודע הכוונה שאותם האישים יחיו וירשו ארץ, ולא ייפקד ממש. אמר חידוש שהוא יפהפה, מעניין מאוד. אומר כאילו, כמו הכיוון הקודם, אבל בדיוק הפוך. זה כן בשביל לכניסה לארץ, עם הפנים קדימה. בשונה מהפירושים הראשונים של הרמב"ן, שזה לא קשור דווקא לזה, אבל זה כן עם הפנים קדימה. אבל הפוך! לא אמור להיות, וזה במבט, אותו, במבט האמיתי על הספר. הם לא אמור, אין פה מימד של מלחמה, כי לא אמורה להיות מלחמה. אנחנו אמורים עם שטיח אדום להיכנס, ולא, איך אומר, והמטרה שלנו נפקד לגולגל אותם. למה? הכוונה שאותם האישים בעצם יחיו וירשו הארץ ולא ייפקד מהם איש. מה? שזה, כן, הכל יהיה בסדר, נכבוש, יהיה בסדר, אלה יעופו מאיתנו, אלה יקנו לנו, הכל יעבור בחלק, הנה תראו על מי מושרת השכינה לבוא להיכנס על שטיח אדום לארץ. שעוד פנים קדימה, אבל הפוך, לא מלחמה. ספורנו, זה לא אפילו איזה פירוש רחוק, ספורנו הראשון על הפרשה, על הספר. האמת, ספורנו לשיטתי בכמה וכמה נקודות, שיש לו גם לגבי המעמד של הבחורות, אלא זה קשור לעוד כל מיני הקשרים, אבל זה באמת רעיון. אפשר להגיד מקורי. יש, אם נחזור לרשי הזה, יש עוד הסבר שהוא, אבל הוא קשה קצת גם של אבן עזרא, שהוא כותב כאן לאחד החודש השני, לתקן הדגלים, איך ייסעו ואיך ייחנו. בשביל זה לא צריך לספור את כל פרק א', שמספיק את פרק ב'. שפרק ב' באמת, אני רוצה פה להעיר הערה, שלא ישכח אותה. אז לפני שמגיעים ל... כשרואים את עם ישראל, איך הוא מסתדר במדבר, איך הם חונים,
אז קודם כל, נעיר הרע על זה, אז נחזור אחורה, שהם חונים פה, המודל, איש על דגלו באותות בבית אבותם יחנו בני ישראל, סביב לאוהל לא יד מחנו, כן, והכדוע המשכן הוא המרכז, אבן עזר גם פה מאיר, מביא מדרש, האותות לבית אבותם, צורת אדם בדגל ראובן, תקשיבו טוב, צבוע בצבע עד אודם, סימן לדודאים שמצא בתבנית אדם, כן, זה ראובן, הדודאים ראובן מצאו, צורת אריה בדגל יהודה, שנקרא אריה, צבוע בצבע נופר, בסדר, צורת שור בדגל אפרים, שאביו נקרא שור, חור שורו, צבוע בצבע שועם, צורת נשר, או יש מדרש שאומר נחש, בדגל דן, צבוע בצבע לשם, מה זה מזכיר לכם? אה? כן, נכון, ועלו הצורות, ועל הדמויות. יפה? איזה סימן? לא סימן, זה סימן למרכבה, אבל לא מרכבה סימן. בסדר? אז... סימן 1, 2, 3, 4. לא זה. אז חשוב עוד הקישור. ופה באופן מקרי, באמת לא תכננתי את זה, אבל באופן מקרי זה באמת מקביל למה שנקרא עוד כמה ימים בהפטרת שבועות. הפטרת שבועות, מעשה המרכבה של הפטרת שבועות, זה באמת הדמויות הללו, כן, ארבע הדמויות החיות, פנים וכולי, הן מקבילות לזה. רבן עזר מביא את המדרש, רמז לחיות הקודש המרובעות לכיסא הכבוד, ומהם למדו מלכויות עושים קיצור גם צבעים ודגלים שונים, אבל הרעיון הזה של מרכבה לשכינה, שבנוי על הדמויות הללו לפי המדרש, כן, בצורות האלה שיופיעו, שור, נשר, אדם ו... אריה, כן? שזה מה שנקרא פה, גם על ה... אם נקרא את זה עוד צד, גם על ההליכה, חוברות אישה אל אחותה כנפיים, לא יישבו בלכתן ישבר פניו ילכו, ונו פני פני אריה וכולי, איש אל עבר פניו ילכו, אל, השם, אל, יה, אל אשר יש שם הרוח ללכת ילכו, לא יישב בלכתן, זאת אומרת, אנחנו לא מבינים במעשה, אנחנו לא דורשים מעשה מרכבה חס ושלום, אבל לא לעבור על המשנה, אבל רואו, ההליכה, יישבו, מסע, לא, זה מאוד מזכיר את מה שקורה פה. וכמובן שהרעיון, עוד פעם, עוד פעם נחזור לפרק א', אבל הרעיון של פרק ב', שכן, נוסעים כמרכבה לשכינה. השכינה, וזה מתחבר למה שהרב החלבן אמר, כן, איך מפצחים את סוד המדבר, אותו מדבר פרוע, בכל המובנים שלו, במובן הגשמי, נחס רב והקרב את סימון אשר מים. הפרוע בכלל להשפעות זרות וכולי, כמו שגם בלעם ניסה לקלל אותם. רוחנית במדבר וכולי, שזה בלי חלל הרעיון, הוא כן, בהליכה מסודרת כמרכבה לשכינה, לא רק בלמעלה, בלמטה. פה אנחנו הולכים בצורה מזאת, שבאמת המרכז, פה זה מעניין, המרכז הוא המשכן, זאת אומרת, היה אפשר לטעון רעיון שהמשכן יוליך. למה שלא יהיה ראשון? למה הוא באמצע? הנה, אתם רוצים פה, יש פה ציור גם של נכון. הם לא מאמינים. ציור יפה. למה זה באמצע? למה לא בראש? אז למה גם לא בראש? בסדר. זה מרכבה לשכינה. זה מרכבה לשכינה. זה כאילו אנחנו... הנושא את העניין. כן, נושא את המיטה, מה שנקרא. אבל וגם יש פה עוד עניין שמתת קודם כל מה המרכז הצודק, וגם אולי יש איזשהו רעיון שבאיזשהו מקום הריבוע הזה, בפה בצדדים שלו, שווים למרכז. כן, אבל עם איזשהו שוויון בין התחומים, לא מסוים, בין הצדדים. לא המרכז הזה, ההוא נוגע בקדושה, והאחרון לא קשור בכלל. כל אחד הוא רגל, בדיוק, זה בכל פעם, זה המרכבה, בדיוק, זה המרכבה לשכינה. וזה באמת רעיון מאוד מאוד עמוק, שכתבו, המדבר וכל זה באמת ניסה בדגלים את העניין הזה של המרכבה לשכינה. אבל זה באמת פרק ב' יותר, איך המשכן, אבל אם נחזור לפרק א', שנייה, עוד פעם אחורה, למפקד עצמו, לא לאיך נוסעים במדבר, שזה פרק ב', נסיעה בדגלים, באותות, לפי דגלים שונים ומשכן באמצע. עוד הסבר אולי לעניין הזה של המפקד הראשון. אז רש"י, הידוע המפורסם, אומר לנו, מתוך היבטם מן העם, כל שעה כשיצאו מצרים מן העם, כשנפלו בעגל מן העם, היה מעניין נותרים כשבא לשעות שכינתו מן העם. אז עומד נקרא את השורה האחרונה שלא קראתי ברש"י, אבל לפני זה, דבר שכמה חוקרים, גם פרופסור פרנקל וגם זל וגם פרופסור גרוסמן, האבא, אבא של רבי גרוסמן, וכתבו הרבה מפרשי רש"י, כתב הרבה מחקר, פרופסור גרוסמן האבא,
הוא כתב מחקר, הדוקטורט, מחקר גדול הוא כתב על רש"י, הדוקטורט של רש"י לתורה. וגם זה שרואים בכל חמשת החומשים שרש"י מתחיל עם הנקודה הזאת. נכון, בשביל עם ישראל, בראשית עם ישראל, כולם מכירים את רש"י ראשון על התורה, גם בשמו וגם ויקרא, משה, פה, שם, מה הקונספט? זה נחמד, כבוד, בסדר, עם ישראל חביב וכו' וכו', אבל מה זה בא לומר? למה הוא פירש כך? כל חומש לפתוח ב... חקרית, כי הוא רוצה לעשות דגל מצרי. אני חושב שזה גם לא רחוק מהאמת, אני חושב שזה לא חבית. הרי באמת בתקופת רש"י ובאשכנז היו הרבה ויכוחים מול הנצרות, מול דעות שונות, נכון? עם ישראל הוא כן או לא, הוא הנבחר או לא הנבחר, הרבה ויכוחים תיאולוגיים. זו הערה חשובה, בזה אני אסביר. אוקיי? אז רש"י גם פה לא מכניס אירוע מסוים, מתוך חיבתה מן העם. זה לא, עוד פעם, לא מתקשר לכניסה לארץ, זה גם שונה מרוב הפירושים שראינו מקודם. לא מלחמה, זה לא... כאילו סתם. אבל זה לא לגמרי כאילו סתם, הוא אומר, שבא להשרות שכינתו עליהם מן העם. מהו? והמשפט שלא קראתי. באחד בניסן הוא קם המשכן, נכון? אנחנו מכירים. ובאחד באייר מן העם. חודש אחרי. טוב, רבה. אחלה. אבל זה באמת מוזר. למה למנות אותם עכשיו? הוא קם המשכן, כאילו... עכשיו, זה נובע מעוד בעיה. יש לנו עוד בעיה שפעם דמרנו עליה בעריכות יותר, בפרשת פקודי, בשמות למתת, זו שאלה שכבר, גם עסק וגם הראשונים הרבה עסקו בה, יש שלוקחים את הכסף פקודי העדה, עם המחציות, שלוקחים את המחציות, בקל הגולגולת, מחצית של גלשת גל הקודש, לכל עובר על הפקודים, בין 20 שנה ומעלה, ל-600,350. תסתכלו, לפסוק ממ"ד, זה בול אותו פסוק, ממ"ה, סליחה, ויהיו כבוני בני ישראל, ואו, סליחה, 600,350. כן, בול. מדהים. באמת, כל הפרשנים שם שאלו, גם בשמות, וגם חלקם פה, בעיקר בשמות, דווקא שאלו, איך יכול להיות שני מניינים במרחק לא רב ביניהם, כחצי שנה, הוא התחיל שם במחרת יום כיפור כנראה, לעבוד את המשכן, מה ששם בפקודי, בסדר? כשיש בול אותו מספר, 600,000, עכשיו ברור שהמספרים מעוגלים, הדבר הזה, הלאה, ברור, בסדר, זה לא על הפונקט, כן? אבל עדיין, כשמעגלים ובחצי שנה הפרס, זה לא עובד. עכשיו, ספרו את אותם אנשים, כאילו. איך, מה? אנשים מתים, שנולדים. זה לא יכול להיות... אז זה לא כאילו, כן, אותו נס, מתו וילדו, מה זה ילדו? זה כאילו, הכוונה היא נכנסו לשנת ה-20, הכוונה היא נכנסו לשנת ה-20, בול אותו דבר. הם נדחקו שם, באמת, אחד אומר כתוב שם, זה נס, וכו', זה פירושים מאוד קשים, כן? מסתבר, וזה באמת כמה, זה יותר הדורות המאוחרים דיברו על זה, שיכול להיות מאוד, וזה באמת, וגם הצורך בשני מניינים, סמוכים כל כך. עזוב את המספר, שהוא בול. מה הצורך? סתם למנות, גם את דוגי בתוכי באותו מנען, אז מה קרה אחרי זה 40 שנה? זה כבר בהולד. אתה מבין, חיבתה מנען, אז זה כבר נשבר לו. אנחנו לא יודעים כלום על זה. אז בסדר? אז מזה כמה וכמה פירושים הולכים גם בסוטו וגם עוד כמה אחרונים וגם הרב סמט וגם הולכו באותו כיוון שזה לא חף מבעיות אבל זה פותר גם לפחות חלק מהבעיות גם זה יש בעיות שבעצם זה מפקד אחד זה באמת לא שני מפקדים מפקד אחד שבעצם סיומו הוא פה סיומו הוא פה האלף אייר שנה שתיים בעצם זה הסיום שגם לקחו את ה מחציות, ומנו אותם, זה לא פה, אנחנו מכירים מהבחירות, מדגם, תוך שעתיים יש תוצאות, זה לוקח זמן, סופרים, פוסלים קולות, לוקח זמן לספור את המחציות, זה הסתיים, כל מה שהתחיל, במשך כמה חודשים, פה זה, יקרא לזה האירוע, הנה, המפקד שהסתיים, וזה, אפשר לקבל את זה, עכשיו רש"י לא התקבל את זה, כי רש"י במפורש, רש"י במפורש גם דיבר על שני מניינים, אנחנו לוקחים חצי מרש"י, רש"י דיבר על שני מניינים, הוא גם פותר את הבעיה הזו באופן שונה, אבל אם נלך על בעל השרות שכינתו, וזה הסיום של המהלך של השראת השכינה, וזה הכרזת העניין, אלו האנשים שעליהם שרתה השכינה, אז כמובן, זה אותו מספר, זה ברור, שנאמר בפקודי, ואין שני מניינים, ואין זוהר בשני מניינים, והעסק הוא נבלע מעצמו. כמובן, יש בזה בעיות אחרות אולי, אבל יש בזה עוד רווח נוסף. הפרשנים שאלו, אז למה לוי נגרע?
אז אמרנו את הכיוון הראשון בסדר, לוי זה צבא אחר. אנחנו כאילו אותו ביטוי צבא צבא, בסדר, אוקיי? והם מבין חודש, נכון יש להם עניין עצמי. רש"י אומר בממתת, אך את מטה לוי לא תפקוד, כדאי הוא לגיון של מלך להיות נמנע לבד. או צפה, לעמוד גזרה לנמנים, מבין 20 שנה ומעלה שומרים במדבר, לא חטאו בעגלם שם, אבל השבוע שם יקובל לו במדרש, לגיון של מלך, אתה עזור, הוא מגיד טוב, נו, בסדר, זה נחמד. לגיון של מלך יהיה נבדל, אוקיי, מכובד, מכובד כזה, נכון, יהיה לפני עצמו, גם עם גיל אחר, גיל חודש וכו' וכו'. אבל, אפשר לראות שפה, נת הברקה, מאוד פשוט הרב סמת, ממש יפה, יש פה הברקה, שמכמן המילה המנחה בפרק א', גם כמדומני 21 פעמים, זה השורש פקד. פקודה, פקודה, זה ברור, חוב פקודים, חוב מספרים, נכון? ורוב הפעמים, זה באמת מופיע לפקודיו כמה המספר שלו, כן? פקודיו, X, זה, פקודיו, זה, כל זה, סבבה. אבל אחת, הפעם האחרונה שזה מופיע בפרק, הוא במשמעות אחרת לגמרי, שונה לגמרי. מה? מה גדלים? לא, לפני הדגלים, בואו זה בפרק א' רק. וידבר השם שאני אמר, אך את מטה לוי לא תפקוד, כמובן היא לא תספור, ואתה, פסוק נון, הפקד את הלוויים על משכן העדות ועל כל כלה ומשרתו. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת במשמעות של המילה הזאת? יפה? דיינו, שזה יהיה בתחום שיפוטם, אחריותם. לא מלשון מניין, מלשון מופקד, מפקד. אחראי. אחראי. זאת אומרת, אם ננתח את זה, אם באמת המטרה, באמת רואה יפה, שבאמת המטרה היא להשרות שכינתו מן העם, כמו שרש"י שכתב לנו, אז זה באמת קשור לעם ישראל, אבל הלוויים הם מופקדים על המשכן, הם כאילו כמו כלי המשכן, הם לא שייכים לזה, כן, הם פה המשמעות משתנה של השורש פקד, לא מלשון מספר, אלא מלשון תפקיד, הם לא נמנים, הוא צודק רש"י, כדאי הוא לגיון שמלך להיות נמנה לבדו, אבל למה? כי הם חלק מהמשכן גופה, לא בבחינת בא להשרות שכינתו מן העם. אז בסדר? רואים מאוד מאוד מקורי. גם השורש באמת משתנה, זה באמת יפה, וגם הקונספט הוא באמת אחר. אני רוצה פה להסיף עוד נקודה, יסודית, כמובן, בלי דברי המשך מה אי אפשר. שאומר הגאון הגדול, אומר ככה. זה קשור גם בכלל ממד על קצת את הלוויים, הלוויים, כהנים, והיו לי הלוויים אני השם. אומר רעיון כדרכו מאוד מאוד מעניין, ויש לזה הרבה השלכות גם הלכתיות וגם מחשבתיות. דע, הרי יש לנו ההלכה של תשמיש קדושה קדוש, זה גם זה, ותשמיש תשמיש שאינו קדוש, נכון? בהלכה חזוב. בסדר? לדוגמה, ככה גמרא אומרת... תשמיש תשמיש שאינו קדוש. בדיוק. כן, לדוגמה, בימה כן, אבל לא המפה שעליה, ככה גמרא מספרת. ואז הוא אומר, כהנים הם משרתי קדושה. ראינו את זה גם בכמה פרשות. ועליהם נאמר קדושה וקדושים יהיו לאלוהים ולא יחללו, וכהנת שזינתה בהלכה נפסלה מן המעשר דקדיש גופה, כאילו היא חיללה את גופה והיא נפסלת מן חילת המעשר. אבל הלווים הם נתונים לאהרון ולבניו, הם נתונים לאהרון ולבניו, הם משמשים והם משמשים ולכן לית בו קדושה בלווים. זה כהנים? אין, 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 נכון? ולוויה שזינתה אוכלת במעשר, זה עוד הלכה. זה לא קדיש, משנה מהכהנת. כן? ולכן בעת מסע המלך דלוש היו קרשים תמים על העגלות, ועובדה כדי בכתף, ובחוצי בגדים, שבגדים, אוקיי, לא נגיד את כל העניין הזה, אבל הרעיון, שבכהנים הקדושה יתורה להכין מתנות תאים כקדושה, המתנות של הכהונה, אינם נאכלים בתומעה, קודש הוא, אבל לוי, דלי כבו קדושה, לכן מאכלות בתומעה. ועוד פעם, רעיונות מרחיב כדרכו בכל עניינים הלכתיים, וזה רעיון מאוד מאוד מעניין, שהנה, הוא מביא כאן, מסיים את הקטע אחרי כל הפלפול, אבל בסרט לוי אינו מיוחס אלוהים אליהם, לבד בכל התורה רק השם, שם אלוהים, כמו קדושים יהיו לאלוהים, נאמר רק על הכהנים, אף פעם אין את זה בתורה על הזה, כן? אין את זה על הלווים, כאילו השם שלהם של אלוקים, לא מתייחס להם אף פעם, באמת רעיון מאוד מאוד מעניין, כן? את האלוקות, כן? וזה דרכו של משך חוכמה, למצוא באיזשהו רעיון דרבנני קלאסי, כמו תשמיש קדושות, תשמיש תשמיש, מוצא לזה פה איזשהו שורש יפה, כן, משהו מאוד יפה, וזה גם כל משליך כמובן על תפקיד הכהן, תפקיד הלוי, שעוד נראה את זה מלך הספר. מה רוצה להגיד זה שכל מה שהיה לוי לא קרוי שם השם?
לא, שהם באמת, הם רק או עוזרים לכהן, נתונים לארון ולבניו לעזור להם, לכן הם בהם קדושה מצד עצמה, או אולי חלק מהדברים גם עוזרים לישראלים, אבל הם לא בפני עצמם. קדושים. הם כנציגים של. בסדר? זה רעיון של השלכות. טוב, אז ככה קצת סקרנו פה את המבנן הכללי של הפרשה, קצת של הספר, קצת של הפרשה, בהקשר הזה, וזה בגדול רוב העניינים. חוץ מה, אולי מחר, בזו 76, נעריך ונפלפל בעניין אחר של הפדיון, יש פה בעניין של הפדיון, קצת סוגיית פדיון, פדיון הבן, שיש פה את המראה הזאת לבחורות, לוויים, וכל הסיפור הזה, וכולי. ודאי ודאי פשוטה. סתם יש פה שאלה אחרונה, אותם לוויים, סתם מעניין שהרמב"ן מעלה, הם, למרות שמבין חודש נמנו, הם כולה 22,000. עכשיו תסתכלו למספרים של רוב השבטים, מבין 20 שנה, הם הרבה יותר גדולים. איך זה יכול להיות שמבין חודש... זה המחולה שהם לא עבדו במצרים, אז יש לנו שכם... אז זה אחד ההסברים. אחד ההסברים, כזה דבר, אומר, ועוד לא נשאו את הארון, מלך שתעסקו בקודש, אולי זה הרג אותם, אבל מה נגיד עכשיו? איך יהיו חוודה וכו'. ואני חושב שזה חיזוק, כמו שאתה אומר, זה הראשון שעבוד מצרים. אז הם לא קיבלו את הפריאה והרבייה, כי לא היו בשביל מצרים. אבל אז הוא מאוד רעון מעניין. מי זה? רמב"ן. ואולי היה זה, לא דבר מעניין, סיבה שנייה, מכעס הזקן עליהם. כי שמעון שהוא עכשיו מרובה באוכלוסין, התנהל בגזתו ל-22,000, ויש את רזדה לא נתבלה למגיפה. יש לזקן ליעקב אבינו, היה טרוני על שמעון ולוי. על הסיפור אז. ולכן אומר שמעון, אמנם הוא מספר גדול פה, מרובה באוכלוסין, אבל הוא באמת קיבל דלדול הכי גדול לקראת המפקד הבא. ולוי, כן, לא רצה למעט אותו במגפה, אז מראש הוא קטן. אבל אולי למד לך דבר מעניין, זה דבר שלישי, זה לא תירוץ למה הם קטנים. שדבר רוחני לא קשור למספר. כי אתם המעט מכל העניין. לבחינת. נושא הקדושה על יותר האיכות, פחות הכמות. יהי רצון שיהי רצון.